שלום. אני רוצה לקחת אתכם היום למסע בתוך מערכת השמש. אני חשבתי קצת על מה אני רוצה לדבר, והחלטתי שאני רוצה לקפץ בין כוכבי לכת שונים, בין גופים פלנטריים שונים במערכת השמש, וננסה לחבר אותם אחד לשני במהלך המסע הזה. אני אתחיל מזה שלי קוראים עודד אהרונסון, אני פרופסור פה במכון ויצמן, ואני חוקר פלנטות. אני חוקר פלנטות גם בתוך מערכת השמש וגם מחוץ לה. אנחנו עכשיו יודעים שיש פלנטות גם שמקיפות כוכבים אחרים, ובמעבדה שלי אנחנו גם מסמלצים את התנאים בפלנטות, ואפילו שולחים משם מדי פעם נציגים שלנו, חלליות לא מאוישות, שמודדות כל מיני דברים בנוגע לפלנטות האלה. ופה בכדור הארץ אנחנו מנסים להבין את הנתונים האלה גם על ידי מודלים וגם על ידי סימולציות. אז המסע הזה ייקח אותנו, כמו שאמרתי, אנחנו נטייל ממערכת השמש הפנימית, מכדור הארץ, למערכת השמש החיצונית, לשבתאי ולירח שלו טיטן. מי שמע על טיטן? אוקיי, בערך חצי מהאנשים שמעו על טיטן. טיטן נמצא פה, זאת אומרת, הציור הזה הוא הפלנטות של מערכת השמש, כוכבי הלכת של מערכת השמש. אולי חלק מכם יודעים שכבר אין 9, נשארו רק 8 כוכבי לכת, אחד פלוטו הורד בדרגה, פלוטו התגלה שהוא בעצם חבר בחבורה של גופים קרחיים במערכת השמש החיצונית שנקראת חגורת הקייפר, ומאז שהבינו שבעצם לפלוטו אין שום דבר מיוחד, אגב זה חבר שלי מקלטק שעשה, מייק בראון, הוא גילה שיש שם עוד גופים שהם דומים לפלוטו, הוא גילה גוף אחד במיוחד שהיה אפילו יותר, הוא חשב יותר גדול מפלוטו. האירוניה הייתה שהוא בסוף התגלה להיות לא יותר גדול מפלוטו, אבל כשהוא חשב שהוא היה יותר גדול מפלוטו, אז לא נשארו יותר תירוצים למה להשאיר את פלוטו בתור פלנטה ואת שאר הגופים בחגורת הקייפר לא, ופלוטו הורד בדרגה והפך להיות ל-minor planet. נשארו 8. הנה שבתאי, זה עם הטבעות שאולי חלקכם מכירים, ולשבתאי יש ירח, יש לו כמה ירחים, אתם רואים בתמונה הזאת עוד ירחים של שבתאי, והירח הכי גדול של שבתאי, שפעם חשבו שהוא הירח הכי גדול במערכת השמש, נקרא טיטן. עכשיו, שבתאי הוא פי 10 יותר רחוק מהשמש מאשר כדור הארץ, לכן הוא מקבל פי 100 פחות אנרגיה מהשמש מאשר כדור הארץ, זה הולך כמו 1 חלקי 4 ריבוע. ולכן הטמפרטורות בכלל של כל מערכת השמש החיצונית הן מאות מעלות, 200 מעלות במקרה זה, יותר נמוך, הטמפרטורה יותר נמוכה מזאת של כדור הארץ. אז תדמיינו לעצמכם עולמות בעצם במערכת השמש החיצונית, שהציפייה שלנו בתור אנשים שגרים פה יחסית קרוב לשמש בכדור הארץ, הציפייה שלנו הייתה שהעולמות האלה יהיו קפואים ומבחינה גיאולוגית לפחות מתים, שלא לא, לא, לא צפינו שיהיה מספיק אנרגיה בשביל להניע תהליכים גיאולוגיים או אקלימיים כמו שקוראים פה בכדור הארץ. בתמונה הזאת שבעיניי מאוד מאוד יפה, זו תמונה שצולמה על ידי ה-Hubble Space Telescope, טלסקופ החלל, אנחנו רואים את טיטן מטיל את הצל שלו על השמש, על שבתאי. זאת אומרת, השמש היא איפשהו בכיוון הזה, נכון? כולם יכולים לדמיין את זה. ואני חושב שחוץ מהערך האסתטי, שכבר אמרתי שאני חושב שהתמונה מאוד יפה, אני חושב שבתמונה הזאת יש איזשהו מסר שאני רוצה שתשימו אליו לב, שבעצם כשמסתכלים על טיטן מרחוק, במקרה זה מחללית שמקיפה את כדור הארץ ומסתכלת לכיוון מערכת השמש החיצונית, אבל אפילו כשמתקרבים אליו, בעצם לא רואים כלום. מה שרואים זה ירח שהוא משהו כמו כתום, הוא בעצם מתחבא מאחורי מעטפת של האטמוספירה שהיא מאוד אביכה, אי אפשר לראות דרכה, וזה בעצם היה המצב במשך מאות שנים מאז שטיטן התגלה עד לא מזמן. ואני אספר לכם את הסיפור הזה עכשיו, אבל אני רוצה שתתרשמו מהעובדה שבאמת טיטן יש לו סודות שחבויים מאחורי האטמוספירה שמחביאה אותו. ואם אנחנו נתקרב לטיטן, כמו שהחללית Voyager
עשתה, חלקכם אולי אפילו זוכרים את החללית וויג'ר. אני לא הייתי שם, אבל המנחה שלי היה חלק מהצוות של המדענים שפירש את התמונות שוויג'ר צילמה בשנות ה-70 בעיקר. זה היה מין בוננזה מטורפת. אתם צריכים לדמיין שבפעם הראשונה אנשים שלחו חללית עם מצלמות למערכת השמש החיצונית, וויג'ר 1 ואחר כך וויג'ר 2, וכל פעם שהחללית הזאת חלפה ליד עולם חדש, ליד איזה ירח או פלנטה חדשה, צילמה אותה במלוא המרץ, שלחו את התמונות האלה לכדור הארץ, ופעם ראשונה עיני אנוש יכלו להתבונן מקרוב בכל המקומות האלה. וכל פעם, כמו שלא מזמן, היה לנו תמונות חדשות מפלוטו, אולי חלקכם ראיתם, זה היה מכיסה את כל העיתונים. תארו לעצמכם מצב שכל כמה חודשים בעצם, החללית צילמה עולם חדש שאף פעם אף אחד לא ראה, ופעם ראשונה אנשים יכלו לנסות להבין מה קורה שם. אז כשוויג'ר 1, כשוויג'ר 1 חלפה ליד טיטן, זה מה שהיא ראתה. אוקיי? שוב אתם רואים מין עולם שמכוסה, מחביא סודות. אנחנו רואים פה את האטמוספירה של טיטן, שיש לה קצת עננים בכתבים. אנחנו ידענו כבר שלטיטן יש אטמוספירה עוד לפני וויג'ר, כי אפשר להסתכל על כוכבים שחולפים מאחורי טיטן, ורואים שהאור שלהם דועך לאט לאט בזמן שהם חולפים מאחורי טיטן. זאת אומרת, הדעיכה הזאת של האור באטמוספירה מראה שאין לו גבול חד, אלא יש לו גבול רך כזה של האטמוספירה. בגלל זה, אגב, פעם חשבו שטיטן הוא הירח הכי גדול, עד שבעצם הצליחו לחסר את האטמוספירה, וראו שבלי האטמוספירה, הירח של גנמיד, הירח גנמיד, הירח של צדק, יותר גדול. ידעו פחות או יותר אפילו ממה האטמוספירה הזאת עשויה. ידעו שהיא משהו כמו פי 1.5, הלחץ שלה יותר גבוה מהלחץ שפה בחדר. היא עשויה בערך מאותם חומרים שנמצאים פה באטמוספירה של החדר. זאת אומרת, האוויר שלנו בעיקר עשוי מחנקן, וגם האטמוספירה של טיטן עשויה מחנקן. ויש בה עוד קצת חומרים, כמו שחוץ מחנקן לנו יש קצת חמצן, קצת מים, קצת CO2. גם באטמוספירה של טיטן יש עוד קצת חומרים, שהם בעיקר פחממנים שונים, שאנחנו עוד נדבר עליהם. עכשיו, מה שאמרתי לכם עכשיו זה פחות או יותר מה שידענו על טיטן בסוף שנות ה-70, ובמשך 20 שנה לפחות, אנשים נאלצו לחקור את טיטן, לא על ידי כל הכלים הקלאסיים כמו שחקרו את הירח עם מצלמות וספקטרומטרים שונים, בגלל שהם אי אפשר היה לחדור דרך האטמוספירה. אז עשו ניסויים במעבדה שלקחו את החומרים שחשבנו שיש על טיטן, כמו שסיפרתי לכם שבמעבדה שלי אנחנו עכשיו עושים סימולציות של מאדים למשל, לקחו קארל סייגן, מי שמע על קארל סייגן, זה שכתב והפיק את קוסמוס, קארל סייגן במעבדה שלו בקורנל, שאגב אני ביקרתי אותו שם, כי אני הייתי סטודנט שם, במעבדה שלו בקורנל היה נוהג לעשות ניסויים כאלה, שהוא היה לוקח את החומרים שמהם ידענו שהאטמוספירה של טיטן מורכבת, שמים אותם במבחנה, קורנים על המבחנה הזאת עם כל מיני אנרגיות, עם כל מיני אור, מכל מיני אורכי גל, ורואים מה קורה. ומה שהוא ראה זה שבאמת האטמוספירה של טיטן מפתחת מולקולות, פחממנים, hydrocarbons באנגלית, מולקולות שמתארכות, מתחברות אחת לשנייה, וככה מייצרות חלקיקים דביקים, חלקיקים שבטמפרטורות של כדור הארץ הם דביקים, והחלקיקים האלה נדבקים אחד לשני, וזה מה שמייצר את האובך שאנחנו רואים פה בטיטן, וגם נותן לו את הצבע שלו. אוקיי. הניסויים האלה היו מאוד יפים, ו סייגן נתן שם לאותם חלקיקים, הוא קרא להם תולנס, תולנס מלשון בוצי ביוונית, בגלל שזה חומרים דומים לחומרים שאנחנו משתמשים בהם, באנגלית לפעמים קוראים לזה טר, זה חומרים שמצפים איתם את הגגות, זפת בעברית, שמצפים את הגגות, כי כמו שאמרתי, הפחממנים האלה מאוד דביקים, נדבקים אחד לשני בטמפרטורות של כדור הארץ. זה פחות או יותר מה שידענו על טיטן דרך סימולציות. וכל זה השתנה עם השיגור של החללית שהיא תככב פה במסע שלנו, החללית שנקראת קסיני. אז קסיני שוגרה למערכת שמש החיצונית בשיגור לילה מרהיב, שאתם רואים פה תמונה של חובבן שצילם אותה.
החללית עשתה מסע די מורכב, שלקח 7 שנים מכדור הארץ פה, חלף ליד כדור הארץ שוב, חלפה ליד נוגה פעמיים, השתמשה בשדה כבידה של כדור הארץ ושל נוגה בתור סוג של סלינג שוט, כדי לאסוף מהירות יותר גבוהה, לעבור ליד צדק, ואז ב-2004 הגיע לשבתאי. אני חושב שכשניסיתי לחשוב על מה אני רוצה לספר לכם היום, אני חושב שזה זמן מאוד מיוחד לדבר על החללית הזאת, כי בטח ראיתם בשבועות האחרונים, לפני בערך חודש, זה בעצם שירת הברבור של החללית קסיני, כי החללית, אנשים כיוונו את החללית על שבתאי, והיא צנחה דרך האטמוספירה של, בעצם התנגשה באטמוספירה של שבתאי, כדי שהיא תסיים את חייה, היא תסיים את חייה בשבתאי, ולא תזהם את שאר הירחים הקרחיים במערכת, לא תביא איזה בקטריות בטעות מכדור הארץ לאותם אזורים. תזכרו את הנקודה הזאת, אנחנו עוד נחזור אליה בסוף. החללית נראית פחות או יותר ככה, זה כמובן לא צילום, כי אין מי שיצלם את הסלפי הזה של החללית, אבל אנחנו יכולים לראות שבציור הזה יש לחללית מכשירים שמחוברים אליה בכל מיני כיוונים, זאת אומרת כל אזור פנוי החללית מנצלים אותו להדביק עליו איזשהו מכשיר, איזה מצלמה, איזה ספקטרומטר. יש לה אנטנה מאוד גדולה שמשדרת לכדור הארץ, וגם אפשר להשתמש באנטנה הזאת בשביל לצלם במקם את טיטן, אנחנו עוד נדבר על זה. ולחללית הזאת הייתה עוד קומפוננטה, קומפוננטה שנקראת הויגנס, על שם המדען ההולנדי שגילה את טיטן. אולי אני יכול לספר לכם שכשהויגנס גילה את טיטן, בעצם כמו הרבה דברים זה התחיל במין תחרות מדעית בינו לבין גלילאו. אצל אסטרונומים אתם יודעים מה שחשוב זה למי יש הכי גדול, אז לגלילאו היה טלסקופ גדול, והויגנס רצה טלסקופ יותר גדול משל גלילאו, ובסוף קיבל טלסקופ יותר גדול משל גלילאו, והשתמש בטלסקופ הזה בשביל לצפות במערכת של שבתאי. גלילאו גילה את הירחים של גלילאו, איו, יורופה, גנמיד וקליסטו במערכת של צדק, והויגנס, שעל שמו החללית הזאת נקראת, גילה את טיטן ועוד כל מיני תגליות מעניינות. אז האירופאים שבנו את הקומפוננטה הזאת של החללית, החלק הזה של החללית, החליטו לקרוא לה על שם הויגנס, והמטרה של הויגנס הייתה להיפרד מקסיני ולחדור דרך האטמוספירה של טיטן ולדגום מה יש מתחת לאטמוספירה. עכשיו אני רוצה שתבינו שכל זה נעשה בלי שאי פעם ידענו מה יש על פני השטח של טיטן. אוקיי? החללית בעצם חשפה בפעם הראשונה את העולם הזה, את טיטן, לעיני האנשים. זה היה אולי הירח הגדול האחרון שעוד לא הצלחנו לצלם, ומשנת 2004 והלאה, ב-15 שנה האחרונים, אני והקבוצה שלי ועוד קבוצות, הרבה קבוצות אחרות, מנסים להבין מה בעצם יש, ממה בעצם הירח הזה עשוי. ובאמת בפעם הראשונה הצלחנו לחדור פנימה ולהסתכל מתחת לאטמוספירה. והדבר הראשון, העובדה הראשונה שאני רוצה לספר לכם על טיטן, שהתגלתה על ידי החללית הזאת, זה שכנראה לטיטן יש אוקיינוס. זאת אומרת, אנחנו תדמיינו גוף שהטמפרטורה שלו מינוס 200 מעלות, הקרח שם קשה כסלע, אבל מתחת לשכבת קרח יש מספיק חום פנימי בתוך טיטן כדי להמיס את הקרח עמוק בתוך טיטן, ולייצר אוקיינוס תת-קרקעי, כמו שאולי שמעתם שיש לאירופה, אבל כנראה בעומק הרבה יותר עמוק מאירופה, אוקיינוס תת-קרקעי של מים. אוקיי? עכשיו, איך גילו את זה? כן. מה? H2O, כן, מים. מים נוזלים, כן. אז איך גילו את זה? אז מבחוץ ובעשרות קילומטרים החיצוניים, טיטן כפול לגמרי. אז אנחנו צריכים איזשהו ניסוי שיגיד לנו שטיטן בעצם מבפנים הוא רך, זאת אומרת שההרכב הפנימי שלו הוא כזה שכשטיטן זז בעולם ומסתובב בעולם, הוא זז לא כגוף קשיח, אלא כגוף שבפנים הוא רך. מישהו יכול לדמיין ניסוי שיכול להגיד לי שמשהו רך בפנים? ביצה, מצוין.
אחד הילדים רוצה לבוא לעזור לי? דודה, בוא, דודה, בוא. אני צריך את עזרתך, נו. אתה יודע איך מבחינים בין ביצה רכה לביצה קשה? לא? אתה לא יודע? בוא תראה לכולם איך עושים את זה. תתחיל מהביצה הזאת. תבוא מפה כדי שזה לא ייפול. ותסובב את הביצה הזאת, תשאיר אותה על השולחן ותן לה סיבוב. לא על הפנים, כן, ככה. סבבה, עכשיו תן לביצה הזאת סיבוב. כולם ראו את ההבדל? עוד פעם, תעשה עוד פעם שיראו. סבבה, ראית איזה מהירות היא הסתובבה? עכשיו זאת. איזה קשה ואיזה רכה? זאת קשה, נכון, יופי, תודה. אני עושה את זה, אתה יכול לשבת, תודה. איך, למה זה קורה הדבר הזה? אני עושה את הניסוי קצת אחרת, אפשר ישר לראות, אבל אני אוהב לעצור את הביצה, ואז לעזוב, ואז רואים שהיא ממשיכה להסתובב, כן? אם אני עושה את זה עם הביצה הקשה, זה לא קורה. נעצרת. למה זה? כי כשאני מסובב את הביצה הרכה, החלק הרך שלה ממשיך להסתובב, אפילו אחרי שעצרתי אותה, ואז הוא בחזרה מאיץ את החלק החיצוני שלה, ובדיוק אותו דבר קורה בטיטן. זאת אומרת, על ידי עקיבה מאוד מאוד מדויקת של פני השטח של טיטן, הצלחנו לזהות מקומות בפני השטח שלא מסתובבים בדיוק פעם במסלול אחד סביב שבתאי. זאת אומרת, לפעמים הם קצת מסתובבים יותר מהר, קצת יותר לאט. בעצם טיטן עושה מין כזה, מין ריקוד, כמו שהביצה הרכה עושה ריקוד, בגלל שהחלק הפנימי שלו מסתובב קצת אחרת מהחלק החיצוני שלו. Okay, וזה בדיוק הניסוי שדרכו זיהו שיש שכבה רכה, שכבה נוזלית בחלק החיצוני של טיטן. טיטן עשוי בעיקר מקרח, ממים, קרח H2O, ולכן האוקיינוס הזה הוא כנראה עשוי מ-H2O. אוקיי? Okay, כולם מבינים את זה? כן. מזה אתה מבין רק שיש בו אזור רך. נכון. אבל איך אתה מסיק את זה שזה מים? אז אני אמרתי, אני יודע שאני לא מדדתי את ההרכב הפנימי של טיטן, אבל אני אמרתי, טיטן עשוי בעיקר מקרח, כל מערכת השמש החיצונית, החומר שהכי נפוץ במערכת השמש החיצונית זה H2O, זה מים בצורה של קרח, אז המסקנה הכי סבירה זה שזה אותו קרח שאני רואה על פני השטח, ושאני יודע שרוב הגופים עשויים מקרח, זה גם מה שנמס בפנים. אבל תכף אני אמשיך את ההרצאה ואתה תראה שזה לא תמיד ככה. אנחנו הצלחנו לחדור דרך האטמוספירה גם עם מכשירים אחרים, אוקיי? והמכשיר הזה, שאני צריך ללמד אתכם קצת איך לקרוא את התמונות שלו, זה סוג של מצלמה, אבל זה מצלמת מקם, SAR, Synthetic Aperture Radar. זאת אנטנה שמחוברת לחללית ומסתכלת הצידה, קורנת אנרגיה על פני השטח של טיטן, ואז מודדת את ההחזרים של האנרגיית רדיו, אנרגיית מקם הזאת, חזרה לחללית. מי שהיה בצבא יכול להיות שהוא ישתמש בכלים דומים בשביל למפות את כדור הארץ. אז אנחנו צריכים לחשוב מה גורם למשהו להיות, זה דומה לתמונה, אבל זה לא בדיוק תמונה. אנחנו צריכים לחשוב מה דומה למשהו להיות כהה במקם, לעומת משהו אחר שיהיה בהיר במקם. אז קודם כל, אם האנרגיה פוגעת באיזשהו מישור שהוא בדיוק מופנה לחללית, אז זה כמו מראה. האנרגיה חוזרת ישר לחללית, ואז אני רואה משהו בהיר. זאת אומרת, שזה תלוי בשיפוע של במה אני פוגע. אם יש לי הרבה שיפועים, משהו מחוספס, זה משהו שיש לו כל מיני שיפועים, כמו האזור הזה בטיטן, אז יש תמיד סיכוי שיהיה איזשהו מישור שיופנה ישר בחזרה לחללית, ואז כמו החללית תקבל הרבה החזרי אנרגיית מקם. ומשהו שהוא כהה, זה משהו שאו שהוא פונה לא לכיוון החללית, אלא way, לכיוון הרחק מהחללית, או שהוא מאוד חלק, או שניהם בעצם, שהוא מאוד חלק, ואז כל האנרגיה שפוגעת בו חוזרת חזרה לחלל. אז מה אנחנו רואים פה? זו אחת התמונות היפות שהמצלמה של המקם בקסיני צילמה, ואני, תגידו לי מה אתם רואים פה. מישהו יכול להגיד לי מה זה האזור הזה בטיטן? מה זה הפסים האלה? המרחק בין פסים זה משהו כמו 10 קילומטר, והאורך שלהם זה מאות או אלפי קילומטרים. מה שאנחנו רואים פה זה דונות. אנחנו רואים פה דונות בטיטן. דונות מאוד מיוחדות, לא דונות כמו שיש לנו בכדור הארץ. הן נקראות longitudinal dunes, דונות מאורכות. אנחנו רואים שהדונות האלה בעצם רוח סדרה אותן. אנחנו חושבים שהדונות האלה נוצרות על ידי משטר רוחות דו-כיווני, שמדי פעם הרוח באה מכיוון אחד
ומפסלת את הדונם מימין, ואז באה מצד שני ומפסלת את הדונם משמאל, וככה נוצרות דונות מאוד מאוד ארוכות שמקיפות את ההר שאתם רואים פה בלבן. ואחד האסטרונאוטים במעבורת החלל, כל עוד היא עדיין טסה, צילם דונות כאלה במדבר נמיב, זה בנמיביה, במדבר נמיב, ואתם רואים שגם שם יש דונות מאורכות. לא כמו הדונות שיש לנו פה בכדור הארץ, יש כאלה גם אגב בסהרה, ואני וצוות של נאסא פעם נסענו לסהרה בשביל לחקור אותם. אבל פה אנחנו רואים תמונה פשוט של אסטרונאוט שהחזיק מצלמה דרך החלון של המעבורת, וצילם דונות שהסקאלה שלהם והאורך שלהם מאוד מאוד דומות לדונות בטיטן. אני מדבר על גובה של 100-200 מטר, על מרחקים של כמה קילומטרים בין דונה לדונה, וארוכות כמו מאות קילומטרים. אוקיי? אז למה אני מראה לכם את השתי תמונות האלה ככה? כי אני רוצה שכבר עכשיו תחשבו על העיקרון הזה, שבעצם אנחנו טסנו לעולם חדש שמעולם לא ראינו את פני השטח שלו, עולם שהוא בפי 10 יותר רחוק מהשמש, מקבל פי 100 פחות אנרגיה מהשמש, טמפרטורות מינוס 200 מעלות, והתמונות הראשונות שצילמנו בעזרת המקם שחדר את האטמוספירה, בעצם הראה לנו מקום שהוא מאוד מזכיר את כדור הארץ, לפחות מבחינת הגיאולוגיה או מבחינת הגיאומורפולוגיה, זו המילה שאנחנו משתמשים, התצורות על פני השטח. Okay, זאת הייתה סוג של הפתעה. אנחנו לא ציפינו למצוא מקום כל כך מוכר בעולם שהוא אמור היה להיות כל כך מוזר. אוקיי? התמונה הבאה, מה אנחנו רואים פה? אל תתביישו. אנחנו רואים נחלים, שמעתי מישהו אומר נחלים, אנחנו רואים איזושהי זרימה על פני השטח של טיטן, נכון? באמת, מה שאנחנו בעצם רואים זה אנחנו רואים ערוצים שדרכם הנחלים זרמו. זה כמו שבגרנד קניון אנחנו רואים את הקניון שנוצר על ידי הקולורדו ריבר שחפר אותו, כן? הנהר הקולורדו חפר קניון מאוד מאוד גדול. אם אני אצלם את כל האזור הזה מאוד מרחוק, מה שאני אראה זה את הקניון, לא את הנהר בתוך הקניון. אז אנחנו רואים את הקניונים האלה, את הערוצים שדרכם זורם איזשהו נוזל על פני השטח של טיטן. ואנחנו רואים שהנוזל הזה באמת מתנהג כמו מה שאנחנו רגילים בכדור הארץ. הוא מתעכל וערוצים שונים מתחברים ביחד ומייצרים אגני ניקוז, כמו שאנחנו רגילים לראות בכדור הארץ. אז שוב, תופעה גיאולוגית מאוד דומה לתופעות גיאולוגיות. זו תמונה הזאת צילם חבר שלי בזמן שהוא טס מטוסן ללוס אנג'לס. תופעה גיאולוגית שאנחנו מכירים, אותה סקאלה שאנחנו מכירים, אותו, גם כן עשרות קילומטרים אורך, אנסטמוזינג, התפתלויות של הנערות, התחברויות והגני ניקוז של הנערות, כל מה שאנחנו רגילים לראות. אבל פה בעצם יש לי יותר בעיה, כי אני אמרתי לכם שפני השטח של טיטן הם מינוס 200 מעלות. זאת אומרת שמים נוזלים בפני השטח, יכול להיות שמים נמסים עמוק עשרות קילומטרים בתוך טיטן, אבל בפני השטח מים הם קפואים, הם סלע, אוקיי? זה קרח סלעי. אז איך ייתכן שיש איזשהו נוזל שחורט את הערוצים האלה על פני השטח של טיטן? אז זה חומר אחר, בדיוק. אז איזה חומר, יש חומר שכבר הזכרתי קצת אותו, באטמוספירה של טיטן, חנקן לא יכול להיות נוזלי, חנקן הוא בטמפרטורות הרבה יותר נמוכות, או קצת יותר נמוכות נוזלי. החומר שבדיוק, שמעתי מישהו לוחש את זה, החומר שנמצא באטמוספירה של טיטן, שאנחנו ידענו שהוא נמצא באטמוספירה של טיטן, ואפילו קארל סייגן דמיין שכל טיטן מכוסה בנוזל שלו, בתור אוקיינוס ענק של מתאן. אוקיי? מתאן זה CH4, מתאן זה הרכיב המשמעותי ביותר של גז טבעי, מה שכולם מתווכחים עליו ליד, שנמצא מצבורים ענקיים שנמצאו ליד חיפה. כן? הגז הטבעי הזה, בטמפרטורות ובלחצים של טיטן, יש לו סיכוי להפוך להיות נוזל. זאת אומרת, באטמוספירה הוא יכול להתאבות, ירד גשם של מתאן, והגשם הזה יחרוט נהרות וערוצים בפני השטח. אוקיי? אז כמו שאמרתי, עכשיו אני צריך לחזור טיפה אחורה, אנחנו כבר ידענו שיש כל מיני סוגים של פחמימנים, CH4, hydrocarbon, CH4 וגם כאלה יותר ארוכים, כמו אתן וכן הלאה, C2H6. ידענו שכל הדברים האלה קיימים באטמוספירה במצב צבירה של גז בטיטן, ואנשים כמו קארל סייגן אמרו, רגע, אם יש לי את הגזים האלה באטמוספירה, אני יודע לחשב את הטמפרטורה בקרקע, אני יודע לעשות ניסויים במעבדה ולהראות שהחומרים האלה יכולים להיות במצב צבירה נוזלי, אולי כל טיטן
בעצם מכוסה באוקיינוס ענק של מתאן. אוקיי? זאת הייתה אחת ההנחות, כי מעולם לא ראינו את פני השטח. אז תדמיינו, אנחנו שלחנו לשם חללית כדי לחקור את העולם הזה, אנחנו אפילו לא ידענו אם העולם הזה מכוסה באוקיינוס של מתאן או לא. וכל התמונות האלה בפעם הראשונה הראו לנו בעצם מה, את התהליכים שקוראים שם, שהם כל כך מזכירים את התהליכים של כדור הארץ. אז הנוזל של טיטן פה הוא מתאן. זאת אומרת, מתאן משחק את התפקיד של מים בכדור הארץ. מתאן משחק את התפקיד, שנייה, תני לי, אם את רוצה תרים מיד ואז אני יודע מתי. אז מתאן משחק את התפקיד של הנוזל בטיטן. וקרח, H2O, קרח, משחק את התפקיד של המוצק בטיטן, לפחות על פני השטח. ואתם רואים שהתוצאה של האינטראקציה בין המתאן והחנקן באטמוספירה והקרח על פני השטח, יוצרת תצורות ששוב אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת, וכמה היא הפתיעה אותנו ובעיניי כמה היא חשובה להקל מבחינת הפרספקטיבה האנושית שלנו, יצרה תצורות על פני השטח של טיטן שהן כל כך מוכרות לנו, למרות שהעולם שוב כל כך זר לנו מבחינת הטמפרטורות, החומרים שנמצאים שם. כן, אתה רצית לשאול שאלה או ש... כבר עניתי. אוקיי, אז פשוט יאללה, סבבה. יש, אני שמתי פה גרף, אל תיבהלו, מאוד מאוד קל להבין את הגרף הזה, זה גם אני חושב הגרף היחיד במצגת, ואני חושב שהגרף הזה מסכם איזושהי נקודה מאוד עמוקן, אפילו אולי פילוסופית שאני רוצה להסביר אותה. בואו נתחיל מכדור הארץ. מה שמצויר בגרף הזה זה את הלחץ האטמוספרי של כדור הארץ, תחשבו על זה בתור גובה בעצם, ככל שעולים הלחץ יותר נמוך, מול הטמפרטורה של האטמוספירה בכל נקודה. אז אם אנחנו נתחיל פה בחדר, הטמפרטורה היא בטח 24-23 מעלות, ואם אנחנו נתחיל לעלות על ההר בכדור הארץ, אז הטמפרטורה תרד, נכון? מתברר שאם אנחנו עולים מספיק גבוה, אפילו בגבהים שמטוסים טסים, הטמפרטורה באטמוספירה מתחילה לעלות, זה נקרא סטרטוספירה, ואם אנחנו נמשיך לעלות עוד יותר, אז הטמפרטורה שוב תרד ושוב תעלה. כל התהליכים האלה זה תהליכים של inversions של טמפרטורה באטמוספירה, התהפכות הטמפרטורה, הרבה פעמים נוצרים עננים במקומות האלה שהטמפרטורה מתהפכת וכן הלאה. אוקיי? פה אנחנו רואים את אותו גרף, אבל עבור טיטן. קודם כל, אתם רואים שהלחץ הוא קצת יותר גבוה מהזה של הלחץ פה בחדר, כמו שהבטחתי לכם קודם. הטמפרטורה היא מינוס 200 מעלות, כמו שהבטחתי לכם קודם, וגם בטיטן, כשאנחנו עולים באטמוספירה, הטמפרטורה יורדת קצת, ואז עולה, ואז יורדת קצת, ואז עולה, בדיוק כמו בכדור הארץ, אוקיי? רק כל הדבר הזה קורה בטמפרטורות הרבה יותר נמוכות. אוקיי. עכשיו, פה בחדר, ובכלל בכדור הארץ, יש פה איזשהו צירוף מקרים, או תאונה, או אולי אפשר מבחינה פילוסופית להתווכח על זה ולהגיד, לא, זה בכלל לא תאונה, אם מה שאני הולך להגיד לא היה נכון, אז בכלל לא היינו פה בשביל לשאול את השאלה. יש כל מיני התפלספויות כאלה, אבל אני חושב שמה שחשוב לשים לב, זה שהטמפרטורות, וטווח הטמפרטורות בכדור הארץ, הוא כזה שחומר שהוא מאוד נפוץ במערכת השמש, ומאוד חשוב במערכת השמש, יש לו הזדמנות לעבור ממצב צבירה אחד למצב צבירה שני. זאת אומרת, מים במערכת השמש, בכל מקום בעצם, מים בכדור הארץ, יש להם הזדמנות להתעדות, הטמפרטורות בכדור הארץ מרשות למים לעבור ממצב צבירה נוזלי למצב צבירה של גז, וגם אגב לקפוא. זאת אומרת, הטווח טמפרטורות של כדור הארץ מרשה לכדור הארץ בעצם לפתח water cycle, hydrological cycle, מחזור הידרולוגי, מחזור מים, תודה. מה זה אומר? זה אומר שיש לי הזדמנות לקחת מים ממקום אחד בכדור הארץ, להעביר אותם למקום אחר. זה אומר שאני יכול לייצר זרימות. זה אומר שמים יכולים להיות במצב נוזלי, הם יכולים לעזור לגוף שלי לפנות פסולת, הם יכולים להביא אוכל לגוף שלי. הם יכולים לעשות את כל מה אם העובדה הזאת שהטמפרטורה בכדור הארץ הייתה בדיוק סביב בין 0 ל-100 מעלות צלסיוס, זאת אומרת בדיוק סביב האזור שבו מים משנים מצב צבירה, כל מה שאנחנו מכירים לא היה כמו שהוא היום. העובדה הזאת אחראית כמעט לכל מה שאנחנו רואים מסביבנו. היא בטח אחראית לעובדה שאנחנו פה, לחיים, גם חיים, זאת אומרת, גם בעלי חיים וגם צמחים. היא אחראית לרוב הגיאולוגיה שאנחנו רואים מסביבנו. היא אחראית אפילו בצורה
מסוימת, אולי שמעתם על טקטוניקה של לוחות, על, על איך המעטפת של כדור הארץ מתנהגת ועושה, מזיזה את הלוחות על פני השטח של כדור הארץ. כל הדברים האלה היו נראים אחרת אם לא היו לנו מים על פני השטח של כדור הארץ. עכשיו, אם כדור הארץ היה קצת יותר רחוק מהשמש, אז מים היו קופאים וכדור הארץ היה נראה הרבה יותר דומה למאדים. ואם כדור הארץ היה קצת יותר קרוב לשמש, אז מים היו במצב צבירה של מתאדים, הם היו במצב צבירה של עדים, ואז שוב היינו נראים הרבה יותר כמו נוגה. אוקיי? אז העובדה שכדור הארץ נמצא, באנגלית קוראים לזה ה-Goldilocks zone, נמצא בדיוק באזור הנכון פחות או יותר, יש איזה טווח שבו מותר לנו להיות, זה סוג של פוקס. אוקיי? וזה לא היה חייב להיות ככה. בטיטן אמרנו, טמפרטורה היא 200 מעלות יותר נמוכה. אבל החומר האחר הזה, מתאן, אותו פוקס קורה. זאת אומרת, מתאן בטמפרטורות של טיטן, יש לו הזדמנות בעיקר לעבור ממצב צבירה של נוזל לגז. אבל גם יכול להיות שטיטן גם יכול להפוך להיות מוצק בתחתית הקרקעים. זה סיפור אחר. זאת אומרת, יש לנו הזדמנות לייצר עולם שבו הנוזל, כמו שאמרתי קודם, הנוזל האקטיבי שלו, הוא מתאן, משחק את אותו תפקיד שמים משחקים פה בכדור הארץ. אוקיי? וזה אחת הנקודות שאני חושב שבאמת אני רוצה שתזכרו מההרצאה הזאת. זה הפרספקטיבה הזאת שלמרות שהגענו למקום מאוד זר, החומרים שם בעצם לוקחים על עצמם את התפקיד שלא יכולנו לדמיין אולי מראש, ומייצרים כל מיני תופעות שמאוד מזכירות את התופעות שלנו פה בכדור הארץ. אז פה אנחנו רואים את החללית קסיני, זה כמובן אנימציה לא אמיתית, אבל היא מסמלצת די טוב את איך הנחיתה של הויגנס קרתה. אז קודם כל, כמובן, הויגנס נפרדה מהחללית קסיני, התרחקה ממנה, קיבלה מין סיבוב קטן בשביל לייצב אותה מבחינה דינמית, קצת כמו הסיבה שאופניים יותר יציבים כשהגלגלים מסתובבים מאשר כשהם לא מסתובבים, ואז היא התחילה לחדור ולהאיץ דרך האטמוספירה של טיטן. האטמוספירה הגבוהה היא הגיעה אליה במהירות כל כך גבוהה מכוח הכבידה של טיטן, שהייתה חייבת מגן חום בשביל להגן עליה מהחיכוך של האטמוספירה, שהחללית לא תישרף. ואז היו סדרה של מצנחים שהיו צריכים להיפתח בדיוק בזמנים הנכונים, כשהויגנס חדרה דרך האטמוספירה, כדי להאט את החללית לקראת הנחיתה. המצנחים היו בגדלים שונים, זאת אומרת, מצנח שמתאים לעצירה באטמוספירה מאוד דלילה, מאוד גבוהה, הוא לא המצנח שמתאים כשאת מגיעים הרבה יותר נמוך. אז הייתה קוריאוגרפיה שלמה של מצנחים שכולה הייתה צריכה לקרות בדיוק מושלם, בלי התערבות אנוש, כי לאותות רדיו של החללית לוקח חצי שעה להגיע מטיטן לכדור הארץ. אז אנחנו לא יכולים עם ג'ויסטיק או משהו לנהוג בחללית ולהגיד לה, עכשיו תפתחי את המצנח, היא צריכה לעשות את הכל באופן אוטונומי. אנחנו היינו צריכים לתכנן את החללית הזאת, שהיא תנחת במקום שאנחנו אפילו אף פעם לא צילמנו, לא ראינו אותו מעולם. יכול להיות שהוא מכוסה באוקיינוסים של קארל סייגן. אז היינו צריכים לתכנן חללית שהיא תצוף, זאת אומרת שהיא תהיה בויינט, שהצפיפות שלה תהיה יותר נמוכה מהצפיפות של מתאן, כדי שהיא לא תשקע בתוך האוקיינוס, אם היא במקרה תנחת על האוקיינוס. כל הדבר הזה היה צריך לקרות בקוריאוגרפיה מושלמת, שהחללית תנחת על פני השטח של טיטן במהירות שהיא לא יותר גדולה מהמהירות הזאת של הנחיתה. באמת אתגר מדהים שהאירופאים פתרו כשהחללית הזאת שוגרה, ואנחנו לא ידענו איפה אנחנו ננחת, אוקיי? אתם יכולים לראות פה את הלוח באוניברסיטה בקלטק, לפני שהצטרפתי למכון, צילמתי את התמונה הזאת במטבח של המחלקה בקלטק. אתם רואים שאנחנו עשינו הימורים ב-2004 על איפה החללית תנחת. אתם רואים שחלק מהאנשים חשבו שהחללית תנחת על קרח. זאת אומרת, דיברנו קודם, קרח זה הדבר הכי נפוץ במערכת השמש החיצונית, מן הסתם טיטן עשוי מקרח, חלק מהאנשים חשבו שהחללית תנחת על קרח. חלק מהאנשים חשבו שהחללית תנחת על טר, על אותו חומר פחממני, אולי ניטריילס, עם קצת חנקן שנכנס במולקולה של הפחמן. אז חלק מהאנשים חשבו שזה יהיה חומר שנפל בעצם מהאטמוספירה ונדבק על הקרקע.
חלק מהאנשים חשבו שהחללית תנחת בתוך אחד החומרים האלה, אולי החומר שממנו עשויים חלק מהדונות שראינו למשל. סטודנט אמיץ אחד חשב שהחללית תנחת בתוך ים בעצם, ים של מתאן, כמו שקארל סייגן דמיין. הרבה אנשים, כולל אותו בחור שהרג את פלוטו, כן, מייק בראון, הרבה אנשים אמרו, אנחנו ננחת איפשהו, אנחנו נצלם את האיפשהו הזה, אבל אנחנו לא נדע לעולם, בגלל שאין לנו ממש מכשיר שיבדוק מה סוג החומר, אנחנו לא נדע מעולם איפה החללית נחתה. אחד הסטודנטים שלי חשב שהחללית תהיה dead on arrival, שבעצם שהיא לא תצליח לשרוד את הנחיתה, ופרופסור מאוד מפורסם בקלטק חשב שהחללית תאכל בזמן הנחיתה. פה אתם רואים את התמונות שהחללית צילמה בזמן הנחיתה שלה על טיטן, אוקיי? אתם בעצם רואים פה שרשרת של שלוש תמונות שצולמו בזמן הנחיתה. אחד הדברים הלא מצופים שקרו זה שהחללית קיבלה סיבוב שהיא לא הייתה אמורה לקבל, סיבוב בעצם ימינה. אז אתם יכולים לראות שהתמונה הראשונה שהיא צילמה זה זאת, אחר כך היא צילמה את התמונה הזאת, ואחר כך יותר מקרוב את התמונה הזאת. והחללית, ככל שהיא התקרבה, היא צילמה אזורים שונים בטיטן, מה שזה הייתה מן הפתעה נחמדה עבורנו, כי הצלחנו להרכיב את הפאזל ובעצם לראות אזור הרבה יותר גדול מטיטן, ממה שהיינו רואים אחרת. אני חושב שאמרתי את זה הפוך, אני חושב שזו התמונה האחרונה שהיא צילמה. בכל מקרה, החללית בסוף נחתה, קודם כל מה אנחנו רואים פה? רגע, לפני שאני אגיד לכם איפה היא נחתה. אנחנו רואים שגם בסקלות הרבה יותר קטנות, עכשיו אנחנו מדברים על מאות מטרים או על קילומטרים, הערוצים בטיטן שראינו מאוד מרחוק, שהיו ערוצים ענקיים וגסים, אנחנו רואים שיש פה ערוצים הרבה יותר דקים שממשיכים, הנהרות והנחלים ממשיכים לחצוב את הערוצים האלה גם בסקלות הכי קטנות. זאת אומרת, טיטן זה מקום שכל הזמן יורד בו גשם, לפחות האזור הזה, זה מקום שכל הזמן יורד בו גשם, והבליה מהגשם ממשיכה לייצר ערוצים בסקלות הכי קטנות. ממש פה, ממש כמו פה בכדור הארץ, אם נסתובב, כמעט בכל מקום שנסתובב בכדור הארץ, אנחנו נוכל ללכת לא רחוק ולמצוא איזשהו ערוץ שמתנקז לים. וביחס לאותו אגן ניקוז שאנחנו רואים פה, החללית נחתה משהו כמו פה, אוקיי? וזאת התמונה שהיא צילמה אחרי הנחיתה. אוקיי? אז מה אנחנו רואים פה בתמונה? מישהו רוצה להגיד? אחד עין רוצה להגיד מה הוא רואה בתמונה? אבנים? מי אתה אמרת? כן. אני גם רואה אבנים, סוג של סלעים, בגודל בערך כזה, משהו כמו 20-30 סנטימטר. אוקיי? הסלעים האלה לפי דעתי, אני לא יודע, אבל אני כמעט בטוח, לפי הכמות אור שהם מחזירים, ואני לא מדדתי אותם באופן ישיר, אבל בגלל שזה החומר הכי נפוץ בטיטן, אז שוב, אני חושב שהם עשויים מקרח. אוקיי? אין, לא, הרבנים האלה בעיקר עשויים מקרח די טהור. יש קצת מלחים גם בטיטן, אנחנו רואים את זה ממדידות ספקטרליות, אבל לא בחללית הזאת. ואז בין הסלעים, אני רואה עוד סוג של חומר, אני רואה סוג של חול, סוג של חומר שכנראה עבר, שהוא זז באטמוספירה, נקרא לזה ככה, הוא זז באטמוספירה של טיטן, באנגלית קוראים זה איוליאן, חומר בעברית אולי איולי, אני לא בטוח. בכל מקרה, יש פה עוד חומר שהוא באמת, כמו שדמיינו, חלקיקים שנופלים מהאטמוספירה ושהרוח יכולה להעביר ממקום למקום. ואז יש פה עוד פרט אחד שאני רוצה שתבחינו בו, משהו שקשור לבולדרים האלה. מישהו יכול להגיד, מישהו שיסתכל אולי על תמונות של הירח פעם? מה מיוחד בבולדרים האלה? מה? עגולים. עגולים, בדיוק. אתם רואים שאם תסתכלו על תמונות מהירח, אולי אתם לא מבחינים בזה כי אתם רגילים להסתכל על כדור הארץ, אבל אם תסתכלו על תמונות מהירח, אתם תראו שלבולדרים תמיד יש פינות, תמיד יש כל מיני אזורים חדים על האבנים. ובטיטן הבולדרים הם הגלגלים. למה? האינטרפטציה שאנחנו נתנו זה שבעצם הבולדרים האלה התגלגלו במורד הנחלים, וכמו חלוקי נחל, נהיו חלקים. זאת אומרת, אנחנו לא רואים כאלה דברים באף פלנטה אחרת. אנחנו מחפשים את זה כל הזמן, למשל, במאדים, כי אנחנו רוצים למצוא אזורים שבהם הזרימות של המים פעלו למספיק זמן בשביל לייצר חלוקי נחל. אבל פה אנחנו רואים ממש סוג של חלוקי נחל שעשויים מקרח, בטיטן, שהתגלגלו במורד פה, ונערמו בגן ניקוז של אותה מערכת נהרות. אוקיי? עולם כפו, זר, מוזר, אבל גם באותו זמן מאוד מאוד מוכר. אני מאוד אוהב את התמונה הזאת, כי התמונה הזאת זה שוב טיטן. עכשיו השמש היא בעצם גבוה גבוה למעלה, קצת אפילו מאחורי
טיטן. ואנחנו ניסינו לצלם את התמונה הזאת הרבה פעמים, כל פעם שהחללית חלפה ליד טיטן, אנחנו ניסינו לצלם את התמונה הזאת. אתם זוכרים גם לחללית היו מכשירים שהיו מחוברים לכל מיני כיוונים, אז אתם צריכים להבין שבשנים שהחללית הייתה שם, כל חודש נגיד היא חלפה ליד טיטן, היא הייתה במסלול סביב שבתאי, אז כל המדענים היו רבים על מכשיר של מי יצלם את טיטן באותה הזדמנות, בזמן שהחללית בדיוק תעבור ליד טיטן. זה היה שם באמת דיונים מאוד מעניינים וחמים על מתי איזה מכשיר יעבוד. ומדי פעם המצלמה צילמה, מדי פעם המקם צילם, המקם זה המכשיר שאני הייתי חבר בצוות שלו. פה אתם רואים שהמצלמה צילמה את התמונה הזאת. ואנחנו שוב ושוב ניסינו לתפוס בדיוק את הרגע הזה, שתכף אני אסביר מה מיוחד בו, עד שבפעם הראשונה הצלחנו, ואני זוכר ממש את ההתרגשות כשהתמונה הזאת הגיעה. שנייה. מה שאנחנו רואים פה זה את ההשתקפות של השמש, שנמצאת שם רחוק, מאחורי, קצת מאחורי ומעל טיטן, על משהו, על פני השטח של טיטן. מי שטס מעל האוקיינוס רגיל לראות את הדבר הזה, לפחות במשך היום. תמיד יש נקודה בים שממנה השמש משתקפת, ודרך החלון של המטוס אפשר לראות את הנקודה הזאת. אם הים סוער, או אם יש הרבה גלים בים, אז הנקודה הזאת יכולה להיות מאוד מאוד גדולה, בגלל שיש כל מיני כיוונים שבהם השמש משתקפת מעל כל מיני גלים. ואם הים מאוד מאוד חלק, אז הנקודה הזאת בים היא בדיוק בגודל של השמש. כי יש רק כיוון אחד שהשמש בדיוק חוזרת אלינו. אז מה שאנחנו רואים פה זה את ההשתקפות של השמש מאיזשהו אזור שהוא מאוד חלק, בעצם מלא בנוזלים בטיטן, כמו הים שלנו. והגודל של זה אגב הוא בדיוק הגודל של השמש. אנחנו עשינו את החישוב, מדדנו את הגודל של האזור הבהיר הזה, והראינו שזה בדיוק בגודל של הדיסקה של השמש שנמצאת שם איפשהו. זאת אומרת שהים הזה בטיטן אין עליו כמעט גלים. עובדה מעניינת, בעולם שרק עכשיו הראיתי לכם שיש עליו דונות, שהדונות בעצם נוצרות על ידי רוח. אז אם יש לי רוח, למה יש לי דונות, אבל אין לי גלים? זו שאלה מעניינת שאנחנו עובדים עליה. רגע, רגע, אמרנו יד. אוקיי. אז באמת הייתה שם השאלה מאחורה? הצבע הוא בערך נכון, כמובן המצלמה צילמה באורכי גל מסוימים, ואנחנו עשינו לזה תיקון כדי להראות לך איך זה בערך ייראה לך בעין שלך. לא, זו תמונה בכמה אורכי גל שאנחנו הרכבנו, אבל לאו דווקא באור נראה. כן. אז אתה יודע שיש פעילות עדיין של צלמה, וזה בעבר הרחוק. אני עוד לא הגעתי לזה, אבל אני הראיתי נהרות שבאמת כנראה היו בעבר הרחוק נחצבו, ומה שאני מראה לכם פה זה שיש איזשהו אזור שהוא מלא נוזלים, כי הוא משקף את השמש. אז עכשיו אנחנו נסתכל הרבה יותר מקרוב, תודה על השאלה המצוינת, הרבה יותר מקרוב על אחד האזורים האלה. וזה אחד האגמים, זה היה נושא מחקר המרכזי שלי היה במשך שנים, אחד האגמים בטיטן, לאגם הזה קוראים אגם אונטריו, הוא בערך באותו גודל, אפילו צורה קצת, של האגם אונטריו שאולי אתם מכירים בין ארצות הברית לקנדה. אתם רואים שיש באמת קודם כל גופים נוזלים, שההחזר מקם שלהם הוא מאוד מאוד כהה. מה זאת אומרת? שהם כל כך שטוחים שהאנרגיה של המקם בכלל לא חוזרת לחללית, זה ממש ברעש, בגבול הרעש של המכשיר. אתם רואים שהאגם הזה, בצד הצפוני שלו, הוא תחום על ידי הרים. זאת אומרת, אני הייתי קורא לזה חוף טקטוני, חוף נגיד כמו באיטליה, שהיבשה נגמרת במצוקים, הרים ומצוקים, שפשוט נופלים לתוך הים התיכון. האזור הזה של החוף הוא חוף של בליה, אולי דומה קצת לחוף של מדינת ישראל, חוף שהפעולה של הגלים בים לאט לאט החליקו אותו והפכו אותו לישר, כן? אנחנו לא רואים שפיצים לתוך הים. ואז בצד הזה של האגם, אגב כל הסרטון הזה זה משהו שאנחנו יצרנו מנתונים אמיתיים, כן? מזוג של תמונות מקם, בצד הזה של האגם אתם רואים נהר שמתנקז לתוך האגם, כשהנוזלים של הנהר הזה מגיעים לאגם, הם מאיטים מאוד, כי כשנוזלים מגיעים לגוף מים גדול, פה הם יכולים לזרום מהר ופה הם זורמים לאט, ואז הם מפילים את הסדימנטים שלהם לתוך המים, ומייצרים מה שאנחנו קוראים דלטה, בדיוק. אז אתם רואים פה את הדלטה בעולם לא ארצי, הראשונה שהתגלתה. אוקיי? בעיניי פשוט מדהים לדמיין את זה. תדמיינו, טסנו את החללית הזאת, עולם כל כך זר, ואנחנו מגלים אגמים עם נהרות ואפילו עם דלטות. אוקיי? זה פחות או יותר הסיפור שרציתי לספר לכם על הירח של שבתאי שקוראים לו טיטן.
אני חושב שאנחנו, אני רוצה שתזכרו את המוסר הסקל הזה, כי אני אחזור אליו לקראת סוף ההרצאה. אבל לפני שאני מגיע אליו, אני רוצה לקחת את החללית שלנו שאנחנו עושים איתה מסע במערכת השמש, להסתובב, נחזור חזרה למערכת השמש הפנימית, ולהגיע לירח, הירח שלנו פה בכדור הארץ, ולספר לכם סיפור קצר על משימה שאנחנו עכשיו במכון, הסטודנטים שלי, אפילו הנשיא שלנו, מאוד מעורבים בה. וזו משימה שנקראת SpaceIL. מי שמע על SpaceIL? יופי, מצוין. SpaceIL זה בעצם עמותה פה במדינת ישראל, שלקחה לעצמה כמטרה להנחית חללית על הירח. היא החליטה לעשות את זה כתוצאה מאתגר שחברה קטנה, שבטח לא שמעתם עליה, שקוראים לה גוגל, הציעו לפני כמה שנים, לפרס של 20 מיליון דולר, לצוות הראשון שינחית חללית על הירח ללא עזרה ממשלתית. עכשיו, למה גוגל עשו את זה? גוגל רצו לתמרץ גם קצת את חקר החלל, אבל בעיקר את שימוש החלל לכל מיני מטרות, מטרות אזרחיות, אפילו אולי למטרות רווח. גוגל רצו להוכיח שיש זכות קיום להגיע לחלל, אבל לא על ידי מעצמות כמו ארצות הברית ורוסיה וסין, שאנחנו כבר יודעים שהם יודעים לנחות על הירח. גוגל רצו לתמרץ את הפעולה הזאת על ידי גופים יותר קטנים. ובאמת 34 צוותים הצטרפו לתחרות, מתוכם נשארו משהו כמו או 4 או 5 צוותים, תלוי איך סופרים. בסוף שנה שעברה, בתחילת השנה הזאת, נפלו הרבה צוותים, כי גוגל דרשה שלמי שימשיך בתחרות יהיה כבר חוזה שיגור, ולנו יש חוזה שיגור עם אילון מסק וספייס-אקס, בעיקר בעזרת תרומות. אתם יכולים לראות פה את הקאן פאונדיישן ועוד כל מיני אנשים עמידים בארץ שתומכים בפרויקט. הצלחנו לחתום על חוזה שבעצם לקנות שיגור מספייס-אקס. אנחנו בונים את החללית הזאת היום בתעשייה אווירית, תעשייה אווירית תחת חוזה לבנות את החללית הזאת. וכשכל הסיפור הזה התחיל לפני כמה שנים, אני בדיוק חזרתי לארץ, מארצות הברית. היה לי הרבה היסטוריה עם עוד כל החלליות שסיפרתי לכם, גם עם קסיני, גם עם חלליות של מאדים. אז אני הייתי רגיל ששולחים חלליות על מנת לגלות משהו על פני השטח. ואני הייתי נפגש עם החבר'ה שהקימו את SpaceIL, אני לא הקמתי את SpaceIL, זה היה שלושה יזמים צעירים בארץ, והייתי נפגש איתם בכל מיני אירועים של קהילת החלל בארץ. והתחלנו לדבר ואמרתי להם, יופי, מה אתם הולכים לעשות כשאתם מגיעים לירח? מה זאת אומרת, אנחנו הולכים לנחות, זה מה שהחוקים של התחרות אומרים שאנחנו צריכים לעשות. אמרתי, מצוין, ומה אתם הולכים לעשות כשאתם נוחתים? אנחנו הולכים לצלם סלפי, זה גם מה שגוגל רוצים שנעשה, נצלם את התמונה, נשדר אותה לכדור הארץ, נשים את זה בטלוויזיה. אמרתי, מצוין, ואז מה אתם הולכים לעשות? מה זאת אומרת? הולכים ללכת לחגוג בכיכר רבין. השיחה הזאת באמת קרתה, אני סיפרתי את הסיפור הזה כבר כמה פעמים, אבל זה באמת אחד לאחד מה שקרה בשיחה. ואז אני אמרתי להם, לא, אנחנו חייבים לעשות משהו יותר מזה. אנחנו חייבים לתת למשימה הזאת איזשהו פן מדעי, איזשהו נופח אינטלקטואלי, שנגלה משהו חדש על הירח. אם אנחנו טסים כל הדרך לירח, עם ישראל חי, דגל ישראל, אפילו מכון ויצמן מצוין, אבל אנחנו רוצים שנגלה משהו חדש, שהאופק האינטלקטואלי, נרחיב את האופק האינטלקטואלי שלנו כאנשים. ובהתחלה זה היה קשה, כי הם היו עסוקים בכלל לגייס כסף, הם בהתחלה חשבו שהחללית תהיה בגודל של בקבוק קולה, הם לא כל כך ידעו איך זה לטוס לירח, אז גם לא היה להם כל כך כוח וזמן לדמיין שעוד צריך לעשות מדע בנוסף לכל מה שהם היו צריכים לעשות, ואז דרך חבר משותף הגעתי ליושב ראש ה-SpaceIL, יושב ראש הבורד של SpaceIL, באותו זמן, ינקי מרגליטי, שאולי אתם מכירים, ישבנו לקפה, ובשנייה הוא הבין. ברגע שאמרתי לו את מה שאמרתי לכם עכשיו, הוא הבין שאנחנו חייבים לעשות משהו כזה. ואז נולד הניסוי המדעי של SpaceIL, שאנחנו מובילים פה במכון. אנחנו עברנו איזשהו תהליך בשביל להחליט מה אנחנו הכי רוצים לעשות. יש לנו פה חללית שהיום היא כמה מאות קילו, היא יכולה לסחוב לירח מקסימום קילו או שניים, בנוסף לכבר למה שהיא סוחבת. יש לה מחלי דלק, מקם, כל מיני דברים אחרים. הקציבו לנו משהו כמו קילו או שניים בשביל המדע, וניסינו לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות על הירח. בהתחלה, מה שאני באמת רציתי לעשות, זה למדוד את הרעידות אדמה
את המונקוויקס על הירח, אנחנו יודעים שיש רעידות אדמה, כבר האסטרונאוטים גילו אותם, מדדו אותם, אבל אנחנו, היום עם מכשירים של היום אנחנו יכולים למדוד אותם הרבה יותר טוב ולגלות כל מיני דברים על הירח. הבעיה היא שבשביל לגלות רעידת אדמה אתה צריך להיות על הירח, לא יודע, שנה, אתה צריך לחכות עד שרעידת אדמה או רעידת ירח קורית, וזה לוקח זמן. והחללית אולי לא תשרוד יותר משבועיים מהזריחה עד השקיעה של השמש בירח. כן, הירח מסתובב פעם בחודש, בדיוק באותו קצב שהוא מסתובב סביב כדור הארץ. אז בסוף הגענו למסקנה שאנחנו נעשה ניסוי אחר, אנחנו נמדוד את השדה המגנטי של הירח. זו מטרה שנאסה הציבה לעצמה כבר מזמן. אנחנו יצרנו קשר עם צוות של בונים מגנטומטרים ב-UCLA, שהם גם בונים אגב מגנטומטר מאוד דומה לזה, שהוא יהיה בדרכו למאדים עוד מעט. קיבלנו בדיוק את המגנטומטר, חבל, לא שמתי תמונה שזה בדיוק לפני כמה שבועות, קיבלנו את המגנטומטר הזה מ-UCLA, אנחנו נחבר אותו לחללית שלנו, נשלח את החללית שלנו לארצות הברית, שאילן ישגר אותה לירח, נגיע לירח, ניכנס למסלול סביב הירח, נמדוד את השדה המגנטי ואת השוני שלו של הירח, וננסה להבין מה מקור אותו שדה מגנטי. עכשיו אני אעצור, אני אספר לכם קצת סיפור, למה בכלל למדוד את השדה המגנטי של הירח, מה מעניין בו? למה לנו יש שדה מגנטי פה בכדור הארץ? איפה נוצר השדה המגנטי שלנו? מהלבה, לא בדיוק מהלבה, לא? מהליבה של כדור הארץ, מהקור, זה לא מהרי געש, לא. אני תכף אגיד משהו על הרי געש. אבל עמוק בתוך כדור הארץ יש ליבה ברזלית, אוקיי? הליבה הברזלית הזאת זורמת, היא עשויה מברזל נוזלי, זאת אומרת, זה לא מספיק לקחת ברזל ולסובב אותו, זה לא ייצור שדה מגנטי הדבר הזה, כי הדבר הזה הוא ניטרלי. אני צריך לקחת נוזל ברזלי, לערבב אותו בעצם, הנוזל הזה מתערבב בשביל להעביר חום ממקום למקום, לערבב אותו, לקחת את כל הדבר הזה ולסובב אותו, שזה מה שכדור הארץ עושה, ואז מיוצר אפקט שנקרא דינמו. הדינמו הזה מייצר שדה מגנטי שיודע לגדול מעצמו, ולכן בעצם כל המצפנים של כדור הארץ מצביעים צפונה, היום. הדבר הזה גם יודע להתהפך, אז אם הייתי מסתכל על זה לפני אלפי שנים, המצפנים היו יכולים להצביע דרומה דווקא, כן? אבל זה תמיד או לכיוון ציר הסיבוב, או כלפי צפון או כלפי דרום. אז רוב השדה המגנטי שכל המצפנים, אנחנו משתמשים במצפנים ובאייפונים בשביל לנווט, פועלים על פי השדה המגנטי שנוצר בליבה הזורמת של כדור הארץ, אוקיי? בנוסף לזה, בכדור הארץ יש קצת סלעים ממוגנטים. מי שעשה ניווטים בצבא, בגולן למשל, יודע שיש אזורים, במיוחד אזורים געשיים, שאתה מתקרב עם המצפן והמצפן משתגע. מה קורה שם? יש כל מיני דרכים שסלעים יכולים גם לרכוש שדה מגנטי תמידי. איך זה קורה? במקרה הגעשי, סלעים חמים בוקעים מתוך כדור הארץ, הם חמים, אז האזורים המגנטיים שלהם יכולים בקלות להסתובב, הם מתכווננים, כל המגנטים הקטנים בתוך הסלעים מתכווננים במקביל לשדה המגנטי הארצי, ואז כשהסלע מתקרר על פני השטח של כדור הארץ, הכל קופה באותה קונפיגורציה והשדה המגנטי נשמר. ואז גם השדה המגנטי של כדור הארץ יכול להשתנות וגם הסלע יכול להסתובב, כל מיני דברים יכולים לקרות, אבל הסלע שומר על הכיוון הזה של השדה המגנטי שאותו הוא רכש. עכשיו נחזור שנייה לירח. מה שאנחנו רואים שבירח יש רק את אותה מגנטיזציה לוקלית, אותה מגנטיזציה שמוקלטת על הסלעים. אבל הירח הרבה יותר מדי קטן וקר היום בשביל שיהיה לו דינמו. אוקיי? אז יש לנו מין תעלומה. התעלומה, אם אנחנו כבר יודעים את זה, כי משימות אחרות, גם של נאסה וגם היפנים, מדדו את השינויים בסקאלה מאוד גדולה של השדה המגנטי של הירח. ואנחנו יודעים שאפילו האסטרונאוטים שנחתו על פני הירח מדדו שדה מגנטי. אז מה שאנחנו רוצים לעשות זה לקחת את המגנטומטר שלנו, לטוס מעל אזורים בירח ולראות איזה סלעים בירח ממוגנטים ואיזה לא. האם זה הסלעים שהם מגיעים ממכתשים, או האם זה הסלעים שמגיעים מהרי געש שממוגנטים? האם זה סלעים שנמצאים באזורים מאוד שטוחים וצעירים על פני השטח של הירח, או האם זה סלעים שמגיעים מאזורים הרבה יותר ותיקים מהירח? למה? כי זה יעזור לנו לשחזר את ההיסטוריה של איך הסלעים האלה התמגנטו. האם התמגנטו על ידי פגיעה של מטאורית, או על ידי פגיעה של, או על ידי הרי געש. האם הם התמגנטו בזמן האחרון, באזורים הצעירים, או באזורים הוותיקים. אז על ידי הקורלציות האלה והמדידות האלה, הקמנו צוות מדעי, שיחקור את המגנטיזציה של הירח, ואני חושב שעם המידע הזה, חוץ מזה שנוכל לגלות משהו על הירח, אנחנו נוכל להבין משהו קצת יותר קדמוני, אני אקרא לזה משהו, על איך השדה המגנטי נוצר,
ואיך הירח בעצם מתפתח בהתחלתו. ואם אני כבר מדבר על התפתחות, אז אני רוצה עכשיו לעשות את העצירה האחרונה אולי במסע בין כוכבי הזה שלנו. ואם ראיתם גם את הכותרת של ההרצאה שלי, אני הבטחתי שאני אדבר קצת גם על חיים, כן, על החיפוש אחר חיים ביקום. זה דניאל. ואני רוצה לדבר על, הדרך שאני רוצה לדבר על חיים ביקום, זה על ידי הסלע הזה. הסלע הזה זה סלע מאוד מיוחד, מאוד מפורסם אפילו הייתי אומר. קוראים לו ALH-84001. ALH זה סלע שנמצא באלן הילס באנטארקטיקה. הוא נמצא על ידי צוות של ה-NSF, שכל חורף שלנו, קיץ באנטארקטיקה, הם שולחים צוות לאנטארקטיקה כדי לאסוף אבנים. למה? מטאוריטים. יש יותר מטאוריטים באנטארקטיקה מאשר בכל מקום אחר? כן, אולי הם קצת יותר פריסטינים, אולי, כן, אבל יש סיבה יותר טובה מזאת. יותר נגיש. יותר נכון, הייתי אומר, יותר קל לזהות. כל האבנים, או רוב האבנים שאנחנו רואים על השלג, על הקרח באנטארקטיקה, מן הסתם באו מלמעלה ולא מלמטה. אוקיי? אם אני רואה פה סלע בחוץ, יכול להיות שהוא גם מטאוריט, אבל יהיה לי מאוד קשה לדעת את זה. אוקיי? אז כל שנה שולחים צוות כדי לאסוף אבנים באנטארקטיקה, הם מאוד מאומנים, הם כבר יודעים להבחין בין סלעים שבאמת הם מטאוריטים, שעברו דרך האטמוספירה. זה הסלע הראשון שהם מצאו בשנת 1984. אוקיי? ALH-84001. והסלע הזה הוא סלע מאוד מיוחד, כי מה שאנשים הצליחו להוכיח זה שהייתה לו היסטוריה מדהימה. הסלע הזה נוצר במאדים, ואני הולך עכשיו לספר לכם סיפור שאתם תגידו שהוא פנטסטי והוא אולי בלתי אפשרי ואין סיכוי שאני יודע אותו, אבל חלק מהדברים אני ממש יודע באופן מובהק, אני יכול להוכיח אותם מבחינה מדעית. חלק מהדברים אני לא בטוח, אבל אני אהיה מאוד זהיר בלהגיד לכם מה אנחנו יודעים על בטוח ומה אנחנו לא בטוחים בהם. אוקיי? אנחנו יודעים על בטוח שהסלע הזה נוצר על מאדים על ידי כלים גיאוכימיים שאנחנו יכולים לתארך כל מיני תהליכים בסלע. הסלע הזה קודם כל נוצר לפני 4.5 מיליארד שנה. הוא יותר ותיק מכל סלע אחר שיש לנו פה בכדור הארץ. בכדור הארץ אין סלעים כאלה ותיקים, יש סלעים שמתקרבים, אבל רובם לא. נוצר לפני 4.5 מיליארד שנה, והוא לא נוצר בכדור הארץ, הוא נוצר במאדים. אוקיי? התחנה האחרונה במסע שלנו. לפני 4.5 מיליארד שנה הסלע הזה נוצר במאדים. ואז קרו לו כל מיני דברים. אני יכול להוכיח שוב מדעית שהוא פגע בסלע הזה אסטרואיד, והשוק שעל האסטרואיד יצר סדקים בסלע, זה קרה בערך לפני 3.6 עד 3.9 מיליארד שנה. בתוך הסדקים האלה נוצרו קרבונטים, נוצרו גלובולס כאלה של קרבונטים, חומר עם הרבה פחמן בתוכו. בתוך הסדקים האלה, ואז פגע בסלע הזה עוד פעם המסכן, פגע בו עוד פעם אסטרואיד, ועוד פעם אותם קרבונטים נסדקו בעצמם כתוצאה מפגיעה נוספת. לפני 16 מיליון שנה, עברו משהו כמו 3 מיליארד שנה, כן? מאז הפגיעה האחרונה מיליארד שנה, או 1.3 מיליארד שנה, ולפני 16 מיליון שנה, הסלע הזה שוגר ממאדים על ידי עוד פגיעה שפגע במאדים, ומהכוח של הפגיעה הזאת הוא נזרק החוצה משדה הכבידה, מהאטמוספירה ומהשדה הכבידה של מאדים. הוא בילה משהו כמו 16 מיליון שנה במסלול מסביב לשמש, בא לבקר את מאדים, בא לבקר את כדור הארץ. לפני 13 אלף שנה כדור הארץ תפס אותו בשדה כבידה שלו. אוקיי? כל זה אני יכול להוכיח. אני יכול להוכיח אגב שהוא ממאדים, הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, איך אתה יודע בעצם שהוא ממאדים? זה מובהק וזה אחד הסיפורים היפים במדע בעיניי, שבין לילה, זה הפך להיות, היית צריך להיות משוגע להאמין שהסלע הזה בא ממאדים. למחרת, אתה היית צריך להיות משוגע לא להאמין שהסלע הזה לא בא ממאדים. והדרך שאנשים הוכיחו את זה, זה שהצליחו לחלץ בועות של גז מתוך הסלע, שהיו אחד לאחד בדיוק באותו הרכב של האטמוספירה של מאדים שנמדדה על ידי וייקינג. פשוט בדיוק אותם גזים באותם כמויות בתוך הסלע הזה שיש באטמוספירה של מאדים. איפה היינו? לפני 13 אלף שנה הסלע הזה נחת באנטארקטיקה. 13 אלף שנה אחר כך, הצוות ב-1984 מצא את הסלע הזה על הקרח, אסף אותו, שם אותו בסק, הביא אותו לג'אנסון ספייס סנטר, וב-1994 הוא כיכב על העמוד הראשון של הניו יורק טיימס. למה? הדבר המאוד חשוב בסלע הזה, שבדיעבד יכול להיות שהוא לא נכון אגב, זה שהיו כמה צוותים של מדענים שזיהו בתוך הסלע הזה תצורות שמזכירות תצורות של חיים. סוג של מעובדים
של תולעים כאלה קטנות, תולעים קטנות כאלה, שנוצרו בתוך הסלע, כנראה בתוך הקרבונטים האלה שדיברתי עליהם פה. זאת אומרת, תצורות חיים שכנראה הגיעו ממאדים, הם לא חיים היום, זה רק מאובנים היום, אבל עשו את המסלול הבין-פלנטרי הזה, והגיעו לכדור הארץ. לפני שאני אדבר עוד קצת על המאובנים, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו על הסלע, שהחבר שלי פרסם בסיינס, קוראים לו בן וייס, הוא מומחה למגנטיקה, ובן, שאז הוא היה סטודנט בקלטק, היום הוא פרופסור ב-MIT, בזכות המאמר הזה, אני חושב. מה שבן הבין, זה שחוץ מאותם קרבונטים, ליד אותם קרבונטים בעצם, יש גם שדה מגנטי. הוא מומחה למגנטיקה, אגב, הוא גם בצוות של SpaceIL, בגלל שהוא מומחה למגנטיקה פלנטרית. והוא לקח את חלק קטן מהסלע, שם אותו בתוך סקוויד מייקרוסקופ, יש לנו גם במכון, אני חושב, סקוויד מייקרוסקופ, שם אותו בתוך סקוויד מייקרוסקופ, ומיפה את השדה המגנטי של הסלע. והוא קיבל את המפה הזאת שאתם רואים פה. אוקיי? איזשהו שדה מגנטי, לא במיוחד מרשים או מעניין, חוץ מהעובדה שלמאדים היה, כמו לירח שסיפרתי לכם קודם, שדה מגנטי, גם למאדים, הסלעים של מאדים גם כן הצליחו להתמגנט. אבל אז בן לקח את הדבר הזה וחימם אותו ל-32 מעלות צלסיוס, ושום דבר לא קרה. ו-34 מעלות צלסיוס, ושום דבר לא קרה. ו-6 ו-8 מעלות צלסיוס, ושום דבר לא קרה. ואז כשהוא חימם את הסלע ל-40 מעלות צלסיוס, ומדד שוב בדיוק את אותה מפה, הוא ראה שהמגנות הזה שאנחנו רואים פה נעלם. אוקיי? עכשיו, למה זה כל כך חשוב, המדידה הזאת? למה זה היה בסיינס, ולמה בן היום פרופסור ב-MIT כתוצאה מזה? מה שהדבר הזה מראה, זה שקיים מסלול קר, מסלול יותר קר נגיד מ-40 מעלות, בין מאדים לכדור הארץ. זאת אומרת, הסלע הזה שרכש את המגנות שלו, ואני יכול להוכיח את זה, במאדים, הצליח לשרוד את כל הפגיעות שסיפרתי לכם, ואת השיגור מהאטמוספירה של מאדים, ואת המסלול בחלל במשך מיליון שנה, 16 מיליון שנה, ואת החדירה דרך האטמוספירה מעל אנטארקטיקה, ואפילו את הפגיעה באנטארקטיקה, בלי שהשדה המגנטי הזה יחווה טמפרטורות שימחקו אותו. אוקיי, כולם הבינו את זה? זאת אומרת, יש מסלול קר, שנייה, בין מאדים לכדור הארץ. אם בסלע הזה במקרה הייתה בקטריה חיה, אז היא הייתה יכולה גם לשרוד, אנחנו יודעים ש-40 מעלות זה סבבה לרוב הבקטריות. אין להם בעיה לשרוד את אותו מסלול, כמו שהשדה המגנטי הזה שרד את אותו מסלול. עכשיו, זו עובדה מאוד חשובה. אז כמובן, זה לא מוכיח שבקטריות באו ממאדים לכדור הארץ, ושאנחנו בעצם כולנו נוצרנו במאדים, אבל זה מוכיח שזה היה יכול לקרות מבחינה עקרונית. כי כולם חשבו שסלעים בחלל יהיו סטרילים, שגם החדירה דרך האטמוספירה קודם כל תשרוף אותם, אבל אז מתברר שזה רק שורף את החלק החיצוני של הסלע, והחלק הפנימי כמעט לא מרגיש את העלייה בטמפרטורות, כי זה קורה מאוד מהר. וגם המסלול בחלל הוא מספיק innocuous, לא אלים, בשביל להרשות לסלע הזה להגיע לכדור הארץ במצב שהוא שומר בתוכו דברים שהם די רגישים לשינויים בתנאים. וזה מחדש אולי הצית את הרעיון, אבל עכשיו מבחינה הרבה יותר מדעית מאשר כשהוא עלה בספרי מדע בדיוני, של פנספרמיה, של מעבר חיים מעולם אחד לעולם אחר. אוקיי? אז הסלע הזה בעצם מאמת אותנו, זאת אותה תמונה מפורסמת שהתפרסמה בכל העיתונות של התבניות, זה בעצם הפוסלס האלה, המאובנים האלה, זה בעצם תבנית, זה לא התולעת האמיתית עצמה או הבקטריה האמיתית עצמה, זה תבנית של אותה בקטריה, ששוב אני רוצה להדגיש שלא תצאו מפה עם הראש המלא נכון, רוב המדענים בעולם היום מאמינים, למרות שכשהמאמר התפרסם כולם חשבו שזה נכון, רוב המדענים בעולם היום מאמינים שזה לא תופעה של חיים, שזה תופעה אי-ביוטית, אבל יש על זה ויכוח. אבל התולעים האלה בעצם הציתו מחדש את הרעיון שחיים יכולים לעבור מפלנטה לפלנטה. אבל מה הבעיה פה? החומר הזה שאתם רואים פה זה בעצם מאובן, או תבנית של מה שפעם היה חי במאדים. סיפרתי לכם גם כשאני הייתי בארצות הברית, אז הרבה מהימים שלי אני ביליתי בלנהוג ברוברים של מאדים, בחלליות שמסתובבות על פני, משוטטות על פני השטח של מאדים, גשושיות, שכל יום המדענים צריכים להחליט מחדש מה הם יעשו.
וכמו החללית קסיני, גם ברוברים יש כל מיני מכשירים, וגם ברוברים בכלל אפשר לנסוע ימינה ואפשר לנסוע שמאלה, אז היו לנו המון ויכוחים בין המדענים, כל מדען, אתה יודע, אתם יודעים, 50 מדענים, 51 דעות, כל מדען חושב שהמכשיר שלו, המשימה שהוא רוצה לבצע, היא הכי חשובה. והטיעון שהרבה פעמים בצחוק ככה בין המדענים, היינו צריכים להשתמש בו בשביל לשכנע אחד את השני, שבאמת אנחנו חייבים לנסוע ימינה ולא שמאלה, זה שאם אנחנו לא ננסע ימינה, אז אנחנו נפספס את את הדיינוסור פאסל, את המאובן של הדינוזאור ששם מתחבא במאדים, ולי יש תיאוריה מדעית שאומרת ששם נמצא את המאובן הזה, ואם אנחנו לא נעשה את מה שאני אומר, אנחנו נפספס את ההזדמנות לגלות את המאובנים, את ההוכחה לחיים על מאדים, השאלה הגדולה. עכשיו, אם אנחנו היינו מגלים מאובן של מאדים, והחיפושים כמובן עדיין ממשיכים, זה הייתה יכולה להיות התגלית, לא הייתה יכולה, זה בטוח התגלית הכי גדולה של הזמן שאנחנו יכולים לחשוב עליו. פרס נובל בטוח, מה שאתם רוצים, זה תגלית ענקית. אבל זה לא מספיק, אוקיי? בשבילי זה לא מספיק. זה בעיניי לא עונה על השאלה באמת גדולה והחשובה. והשאלה שאנחנו בעצם התחלנו איתה, של חיים. למה? כי כמו שהסברתי לכם, המאמר הזה של בן, שהראה שיש מסלול קר בין פלנטות, בעצם גורם לי להבין שמה שאני באמת רוצה להבין זה לא אם יש חיים בכלל על מאדים, כי מאוד ייתכן שחיים נמצאים היום על מאדים בגלל שאחד הסלעים של כדור הארץ הוטזו למאדים, כמו הסלע הזה שהוטז ממאדים לכדור הארץ, או אפילו ההפך, אולי כל החיים פה בכדור הארץ בעצם מקורם ממאדים. יכול להיות שאחת החלליות שלנו כבר הביאה חיים, הייתה מזוהמת מספיק בשביל להביא חיים על מאדים, למאדים. היא לא הייתה לגמרי, למרות שמאוד משתדלים, החלליות לא לגמרי סטריליות. זאת אומרת, עצם השאלה האם קיימים חיים היום על מאדים, בעצם חלק מהשאלה הזאת זה האם חיים יכולים להתערבב בין פלנטות. כן? אבל זאת לא השאלה האמיתית, העמוקה, החשובה, אולי השאלה הכי גדולה שהאנושות התעמתה איתה מאז שהיה לה זמן לחשוב על דברים מעבר להתרבות ולאכול ולהילחם אחד עם השני, כן? השאלה הזאת, האמיתית בעיניי, זה האם הייתה בריאה שנייה של חיים? האם חיים יכולים להיווצר באופן ספונטני ובלתי תלוי בחיים בכדור הארץ? והבעיה היא שכדור הארץ זה מקום מאוד לא טוב לנסות לענות על השאלה הזאת. כי גם אם זה קרה בכדור הארץ, אנחנו כולנו קשורים אחד לשני, טוב, בחדר הזה זה קל, אנחנו בטח קשורים אפילו לא ביותר מדי הרבה דרגות, אפילו במדינת ישראל כולנו קשורים לא בכל כך הרבה דרגות, כל האנשים בכדור הארץ קשורים, גנטית, אפשר למפות את הגנטיקה שלהם ולהראות שכולנו בעצם קשורים, אבל יותר מזה, מבחינה גנטית אנחנו יכולים להראות שכל החיים בכדור הארץ, כל החיות וכל הצמחים וכל הבקטריות ואפילו הארכאות, התצורות חיים אפילו הכי קודמוניות בכדור הארץ, אם אנחנו ממפים אותם על מה שנקרא עץ הפילוגנטי, אנחנו יכולים להראות שכל החיים בכדור הארץ קשורים אחד לשני. זאת אומרת, הייתה פה בכדור הארץ איזושהי בריאה אחת, אם קדמונית אחת של כל החיים בכדור הארץ, ואם זה קרה עוד פעם, אין להם סיכוי, אנחנו כבר ניצחנו אותם. מבחינה אבולוציונית, אנחנו כל הזמן אוכלים את מה שמתחרה איתנו. אוקיי? אז כדור הארץ זה לא מקום טוב לנסות לבדוק האם הייתה בריאה שנייה של חיים. אבל אם אנחנו נטיס חלליות למאדים או לטיטן, לכל אותם מקומות, ועכשיו אני רוצה לחזור אולי בעצם למה שהתחלתי איתו, על העולם הזה של טיטן, ולמה בעיניי זה כל כך משמעותי כמדען היה לגלות את העולם הזה. כי אנחנו מחפשים חיים במקומות שדומים לנו לכדור הארץ. אבל מה שטיטן בעצם לימד אותי, זה שההגדרה שלנו של מה זה עולם שדומה לכדור הארץ, אנחנו צריכים לחשוב טוב טוב על מה ההגדרה הזאת של עולם שדומה לכדור הארץ. כי הגענו לטיטן, הציפייה של רוב המדענים היה שנגלה מקום כפור, מת, מינוס 200 מעלות, כל הדברים שסיפרתי לכם. ובעצם ראינו המון המון תהליכים שגרמו לנו להבין שטיטן הרבה יותר דומה לכדור הארץ ממה שהיה לנו זכות לצפות מראש. אז אני חושב שאנחנו צריכים גם לשאול את עצמנו מה אנחנו מגדירים בתור Earth-like planet, הביטוי שאולי אתם שומעים הרבה בחדשות, כל פעם שמגלים, למשל כמו לפני כמה שבועות, שגילו פלנטה לא כל כך רחוקה, 11 שנות אור מאיתנו, וקראו לה Earth-like, בגלל שהטמפרטורות שלה דומות לכדור הארץ. הנה טיטן, טמפרטורות הרבה יותר נמוכות מאלה של כדור הארץ, ויש בו נוזלים ואקלים ורוח וכל מיני, ותהליכי מעבר חומרים וכל מיני דברים. אני לא יודע אם חיים יכולים להשתמש במתן, בכדור הארץ יש בקטריות שיודעות להשתמש במתן. אני לא יודע אם יכולים להשתמש במתן בהיעדר מים, אבל יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, זו שאלה פתוחה.
אוקיי? אז, אבל אנחנו חייבים לחשוב טוב טוב על מה ההגדרה שלנו של אזורים שבכלל מתאימים לחיים. אז אם אני אחזור שנייה לנקודה הזאת, שבעצם כדור הארץ הוא מקום שהוא לא מקום טוב לחפש לחיים, ולכן אנחנו חייבים לעשות את כל המשימות שאני מספר לכם עליהן, לטיטן, למאדים, בירח אנחנו בטח לא נמצא חיים, אבל יש סיבות טובות אחרות לחקור את הירח, לעשות את אותן משימות. ואם אנחנו נמשיך לחפש חיים במאדים ולא נמצא, על פני השטח, אולי אפילו יום אחד נצליח לחפור כמה מטרים מתחת לפני השטח, נטוס לטיטן, נטוס לאירופה, אולי ניכנס מתחת לקרח וניכנס לאוקיינוס עם איזה צוללת ונחפש חיים, ולא נמצא חיים בכל המקומות האלה. אז אני חושב שאנחנו נסיק מזה שהתופעה החד פעמית הזאת פה בכדור הארץ, שיכול להיות שהסיכוי שלה הוא 100% או יכול להיות שהסיכוי שלה הוא 0% בהינתן כל התנאי סביבה הנכונים. אני לא יודע, אתם יכולים להגיד יד אלוהים או הפוקס קוסמי, איך שאתם רוצים לחשוב על זה, אבל ההיווצרות הזאת של חיים בכדור הארץ, אם אנחנו נמשיך לחפש ולחפש ולא נמצא חיים בכל אותם מקומות שאמרתי, אז אני בתור מדע נצטרך להגיד, כנראה שהסיכוי נמוך. כנראה שזה באמת איזשהו פוקס בסיכוי מאוד נמוך שהוא יקרה. גם כשכל התנאים טובים, יש חום ומים ואוכל וכל הדברים שאנחנו חושבים שאנחנו צריכים בשביל חיים, כנראה שזה קשה. Okay? אבל אם אנחנו נגיע לאחד מאותם מקומות שתיארתי, לא יודע איפה, אולי טיטן, אולי מאדים, זה כנראה המקום הכי סביר שכדאי לנו לחפש בו. ואפילו פעם אחת נמצא איזושהי עדות לחיים שהם בלתי תלויים, שההיווצרות שלהם היא בלתי תלויה בכדור הארץ. ולכן המאובנים האלה והבדיחה הזאת בין הנהגי רוברים שסיפרתי לכם, לכן אני רציתי לספר לכם את הסיפור האלה הזה, כי המאובנים האלה זה בעצם רק התבנית של החיים, רוב המאובנים כאלה, לא כולם, אבל רוב המאובנים, אין בהם באמת חומר ביולוגי, אז אני לא יכול למפות את ה-DNA של הדבר הזה. אז אני צריך איזושהי תגלית שתוכיח לי שההיווצרות של החיים הזאת היא באמת נפרדת מההיווצרות של החיים בכדור הארץ. ואם זה יקרה אפילו פעם אחת, היקום כל כך גדול, והיום אנחנו יודעים שיש 100 מיליארד כוכבים בגלקסיה שלנו, ובערך לחצי מהכוכבים האלה יש פלנטות, ואני לא יודע איזה אחוז מהם הם במרחק הנכון מהשמש, ואנחנו יכולים להתווכח על מה זה Earth-like ומה זה לא Earth-like, מה דומה למספיק לכדור הארץ ומה לא. נעשה את כל הוויכוחים האלה, בסוף יצא לנו המון המון מקומות בגלקסיה שלנו וגם בגלקסיות אחרות, שהתנאים הם נכונים. אז מספיק שנמצא, אני חושב, אפילו דוגמה אחת שבה זה קרה, ואז אני חושב שאנחנו חייבים להסיק שהיקום שוקק חיים. תודה.